בשדה בין דשא לאבן. נועה הייתה כמו עגל של טל, חרציתי כתבה בשדה ומן הכותרת טל שאלה לאלעל. כן או לא, כן או לא, אלה שירים מבשיר נועה. כן או לא, עלה עליי, כן או לא אולי, כן או לא אולי, כן או לא אולי. נועה הובילה אותו בין דשא לאבן.